ערב טוב לכולם. נשב בכל ישיבה שמתאימה לכם, מעכשיו, ישיבה מזרחית או תשעתי בביר ההסתמה. נניח כוחות עיניים במרכז בית החזה, מודלים צמודים למוקח ו... נעצור את העיניים ונתכוונן לישיבה של מספר עיניים בשקט. שימו לב למגע של האגן עם התמיכה שלכם, למגע הרגליים עם התמיכה. מעצם הזנב אל כתר הראש, מתארכת למעלה, האגן ארוך וישר, ובטוח מדי, לא אוכל ידיים. העורף המשך לעמוד השדרה. כתר הראש מתארך למעלה. נאפשר לעצמנו להתכוונן לערב הזה, בגוף הזה, עם ההרגשה הזו, עם הנשימה הזו. נשאר שלוש נשימות עמוקות. במקום נשיפה נשחרר ונשמוט. במקום מתח, במקום תחושת נחת, במקום מחשבה מתוקה. כל שאיפה נוחה יותר ושאיפה קודמת. כל נשיפה חופשייה משחררת. אחרי הנשיפה השלישית, בעדינות רבה, נניח את כפות הידיים לרחיים, נרים מודעים למגע של כפות הידיים על הירכיים או על הברכיים. נפקח את העיניים לרקות. אז אנחנו קצת נתחיל בעבודה על הכתפיים שלנו. ניקח את הזרועות שלנו לפנים, אבל במקום למתוח את הזרועות בגובה הכתפיים, נפתח מעט את הזרועות שלנו לצדדים. ואז נרים את הכתפיים למעלה לכיוון האוזניים, ונשמוט אותנו למטה לכיוון האוזניים. נעשה את זה מספר פעמים. נשיפה. אז אני מרימה את הכתפיים למעלה ושומעת אותם הרחק באוזניים. ואז אני אמתח את הזרועות שלי קדימה ואני יוצרת את ההרחקה של השכמות בעמוד השדרה. שימו לב לתחושה שזה מאפשר לך לחוש. ואני אקח את הזרועות שלי מעט לאחור. כשאני לוקחת הזרועות לאחור, תשימו לב לתנועה שמתרחשת בשכמות, לכיווץ של הגב העליון. ואז אני לוקחת שוב את הזרועות קדימה. בואו ננסה לשרב את התנועה הזאת. נרים את הכתפיים את השכבות למעלה. ניקח את הזרועות שלנו קדימה, שימו לב להרחבה של השכמות. ואז נוריד את השכמות למטה, וניקח את הזרועות שלנו לאחור, כשאנחנו עושים את הקירוב של השכמות אחת לשנייה. נרים את הכתפיים אל האוזניים, ניקח את הזרועות לפנים, נוריד את הכתפיים שכבות למטה וניקח את הזרוע לאחור. נמשיך מספר סיבובים כאלה, כל אחד בקצב שלו. ושימו לב שלמעשה אתם יוצרים מעגל עם השכבות שלכם, תנועה עגולה. אפשר למצב השני להרים, לקחת אחורה, למטה, ואז שוב קדימה. נמשיך לעוד עבודה כתפיים, אני קצת חוזרת למה שעשינו ביום ראשון, אני אניח את קצות אצבעות העיניים על הכתפיים,
כרגע אתם מרפקים אחד אל השני. שימו לב למנח ולתחושה שזה יוצר באזור השכונות. וגם כשאתם מוכרים את הזרועות לצדדים, אתם מרפקים לצדדים, איך אני בעצם יוצר את הריטראקשן, את הקירוב של השכבות לכיוון עמוד השדרה. פעם נוספת, מרפקים למרכז, מרפקים לצדדים. אז מכאן אנחנו נמשיך לתנועה מעגלית של השכמות שלנו, אנחנו מגיעים את המרפקים למעלה, ואחורנית, ולמטה, וחזרה למרכז. למעלה, אחורה למעלה, למטה אחורה, וחזרה למרכז. בואו נלך בצד השני, כיוון שני, נוריד את המרפקים למטה, ניקח את המרפקים מאחור, נסובב את הזרועות שלנו, וחזרה למרכז. פעם נוספת, אני לוקחת את המרפקים אחורה ומרימה וחזרה למרכז. נניח את הידיים לרחיים ושימו לב לתחושה ולהרגשה שהמנח יוצר אצלכם בגוף ובעיקר באזור הכתפיים איך האזור מתחמם. מכאן אני אמשיך קצת שוב מאתגר את המוח שלנו, אז אני מביאה את המרפקים למרכז בנקודת המוצא. אני אראה אותה מרפק אחד למטה ומרפק שני ניקח למטה ובשניהם למעשה הולכים אחורנית ואז מרפק ימני שיורד מלמעלה למטה והמרפק השמאלי עולה מלמטה למעלה ובסופו של דבר נפגשים במרכז מקדימה. פעם נוספת מרפק ימני למעלה מרפק שמאל למטה, שניהם מסתובבים לאחור ואז אני מורידה את המרפק ימני למטה ומרימה את מרפק שמאל למעלה ונפגשים חזרה מתחילים. בואו נשנה את הכיוון. מרפק שמאל עולה למעלה, מרפק ימין למטה, ועכשיו שניהם מאחור, ואני מרימה את מרפק ימין למעלה, מורידה את מרפק שמאל למטה, והם מסתובבים חזרה לנקודת המפגש שלהם מתחילים. בואו נעשה את זה באמצעי. שימו לב לתחושה להרגשה, ושימו לב ליחס בין הזרוע, המפרק של הזרוע, להשיך מה. מצוין. מפה ישר את הרגליים לדנדה אסנה. הכלים בקופים קדימה ואפשר להיות בדנדה אסנה עם רגליים מעל הכיסוף, זה מאפשר לנו יותר מרחב ותנועה בגב. קיר הבטן פנימה, כתפיים מאחור, גב ארוך וישר. אחורי הרחיים לאדמה, קיר הבטן פנימה, אנחנו יוצרים את הרחוץ של שני סיגי. נמשיך למתוח את העקיפים, אחורי לחיים האדמה, גב ארוך וישר. שימו לב שאתם לא יוצרים את החומות האלה והמותן שלכם מלאה. נכניס מעט את קיר הבטן פנימה. בעצם בפעולה הזאת של אישור הרגליים בדנדה אסנה אנחנו רוצים לשחרר את הברכיים מהמנח הקדם. אז אני ממש מפעילה את הרגליים, דוחפת את העקיפים קדימה, מורידה את אחורי לחיים האדמה. ולשיפה, לשיפה. אז אני כופפת את הרגליים, אני אראה מהתמיכה שלי, ואני אריח אותה בצד, ואני אעבור לעמידה על שש. אז אני עומדת עמידה על שש, ואני סובבת את כפות הידיים שלי לצדדים. אני סובבת את כפות הידיים שלי לצדדים, ומהמקום הזה יש לו שאיפה, ואני אריח מעט את כפות הידיים למעלה, שאצבעות הידיים שאיפה אני מוריד, לאט אבל מיד. שאיפה אני מרימה את העקיבים את כפות הידיים, ושאיפה אני מורידה חזרה. פעם נוספת, כן, וזה תנועה שככה עוזרת לי לרכך ולאמן את אצבעות הידיים ואת מפרקי כפות הידיים. ואז נחזור חזרה למרכז, ונשב. נשב בבית האסנה. נשנה בצבעות ידיים, כפות ידיים לחזה בפרוות האסנה, נמתח את הזרועות לפנים ונרים את הזרועות בפועל למעלה נקבה. שימו לב לתחושה ולהרשה שיש לכם עכשיו בכפות הידיים ובזרועות. לפעמים אחרי שאתם מניחים מעט משקל על כפות הידיים, היכולת שלנו להביא את המוח לזרועות וכפות הידיים היא קצת יותר גדולה ויותר מוחשית ויותר נשנה את שילוב אצבעות הידיים ונמשיך למתוח את הזרועות גבוה למעלה לתקרה, קיר הבטן פנימה ונסתכל לפנים כך שאנחנו לא יוצרים מתח
ועומס על הצוואר, ולשחרר. לעמוד שוב על כפות הידיים, ותשימו לב שהידיים שלכם פרוסות על המזרן, ואצבעות הידיים פרוסות על המזרן, ואני טיפה מביא את המשקל לגוף שלי, מעל כפות הידיים, מעל המפרקים. אם מקודם ישבנו בישיבת הקדש, בישיבה, ויצרנו את התנועות הסיבוביות של הזרועות ביחס לכתפיים, עכשיו אני בעצם מביאה את הגב שלי מעל כפות הידיים, ומעבירה את המשקל, וכך בעצם אני יוצרת איזושהי תחושה ומודעות למשקל של הגוף, איך אני יכולה לפזר אותו בעצם על כל כפות. ולתחושה שזה יוצר אצלי בכתפיים. ואז נחזור חזרה למרכז, ואנחנו למעשה נמשיך בשכיבה על הגב. אז אני שוכנת על הגב, ואני אתחיל קצת בעבודה על הבטן. אז אני שוכנת על הגב, בידיים לצדדים, ואני ארים את הזרועות שלי גבוה למעלה לתקרה, ואני מתחת את הזרועות למעלה, תשימו לב לתחושה שזה יוצר אצלכם בשכמות. ואני אשחרר את הזרועות כך שאני יוצרת את אותה פעולה שעשיתי בישיבה. אני יוצרת את ה-protraction ואת ה-retraction. את ההרחקה של השכמות מהגב, ותשימו לב איך זה משפיע על הליבה שלכם. ואני מורידה את השכמות ואני מקרבת אותה בלעמוד בשדרה, וגם פה אני אבקש מכם להפעיל את הרצפה, כך שהגב ממש צמוד אל הרצפה. אז נשחק קצת עם זה, נרים את הרגליים. והרבה פעמים כשאנחנו מרימים רגליים, אז חלק מכם מהשוקיים תהיה מהשנתות, אני אבקש מכם להרים ולהפעיל את הרגליים של 90 מעלות. אז למעשה, כשאתם מתארחים עם הזרועות למעלה, תשימו לב מה קורה לניבה שלכם, איך היא מתחילה לעבוד. ואיך זה משפיע לכם על הגב. ואני אתחיל עם עבודת הרגליים. אני אשאף שאיפה, ובנשיפה אני אוריד את העקב השמאלי, ואני ארים חזרה, ואני אוריד את עקב ימין, ואני ארים חזרה. כך שלמעשה, כשאני יוצרת את התנועה הזו, אני עובדת עם הליבה שלי, ואני לא מקשטת את הגב, אז חייבים תשומת לב לתנועה, כדי לשמור עליה בשיטה. נעשה את זה פעם אחת ימין, שמאל, וחזרה למרכז. אז הזרועות שלי מורמות, אני מנימה את השכמות, ואתם מפעילים את הבטן שלכם, והרגליים כרגע נשארות יציבות באוויר. אני אקח את זרוע שמאל לאחור, ותשימו לב שאתם לא מפריעים לצלעות, ואני מחזירה את החזרה למעלה. אני לוקחת את זרוע ימין אחורנית, ואני ארים אותה חזרה למעלה, ותשימו לב שאתם לא יוצרים קשת בתוך מנה. בעצם זה כאילו התיישבתם על כיסא רק בשכיבה. וחזרה. וחזרה. עכשיו קצת נשחק עם זה. אני אקח את רגל שמאל שלי קדימה, אבל בו הזמנית אני אקח את הזרוע הימנית שלי לאחור, ואני אחזור חזרה. שאיפה. נשיפה אני אקח את רגל ימין ואת זרוע שמאל לאחור, ותנסו להרחיק קצת את העקב מהאגן, כך שאתם מגדילים את טווח התנועה שלכם ואתם מגדילים מעט את המאמץ. שאיפה, ושימו לב שאתם מגדילים את המאמץ, אבל אתם לא מפריעים לאזור מוטי. נשיפה פעם אחת, שאיפה רגל ימין זרוע שמאל, נשיפה זרוע ימין, רגל שמאל, אפשר להשאיר את הדרך כפופה, לא צריך ליישר אותה, ונחזור חזרה למרכז, נניח כפות רגליים על האדמה, נניח את הזרועות לצידי הגוף, ותשימו לב לתחושה ולהרגשה שיש לכם עכשיו בכל הגוף. אז אנחנו נמשיך בעוד קצת, ולמעשה אני אריד את רגל שמאל שלי, ואני אניח את כף יד ימין על ברך שמאל, וכשאני מניחה את יד ימין, כף יד ימין על חלק העליון של הברך השמאלי, אני דוחפת את כף היד אל תוך הברך, אבל בו זמנית אני מושכת את הברך אל תוך כף היד. ואני אשחרר. אני ארים יד את רגל ימין, אני אדחוף עם יד שמאל את הברך הימנית, ותשימו לב להפעלה שזה יוצר לכם
באזור ליבה ונשחרר. נעשה את זה פעם נוספת לכל צד. אני מנימה את רגל שמאל, אני דוחפת עם יד ימין את הברך השמאלית ואני מושכת את ברך השמאל לתוך כף יד. שימו לב להפעלה שזה יוצר אצלכם בליבה ונשחרר. יד שמאל על ברך ימין, ואני דוחפת את הברך הימנית לתוך כף היד, בין כף היד לתוך הברך, כך שאני יוצרת שם הפעלה, ואני משחרר. עכשיו אנחנו קצת נגביר את המאמץ, ואנחנו נרים טיפה את הרגליים, שוב, בזווית של השוקיים, תשתדלו שהן לא תהיינה שקוטות, כבר שזה לא בסדר, ואנחנו רוצים להפעיל את הליבה. ואז אני אניח את יד ימין על ברך שמאל, ואני דוחפת עם כף יד ימין את הברך השמאלית. אני אשאף שאיפה, מבלי להפריע למותן, אני אשר מעט את הרגל הימנית לפנים, ואני אקח את הזרוע השמאלית לאחור. שאיפה, אני חוזרת למרכז, יד שמאל דוחפת את ברך ימין, ברך ימין את יד שמאל, נשיפה, אני לוקחת את הזרוע הימנית לאחור, רגל שמאל קדימה. שאיפה, נחליף, נשיפה. אז הרגל הימנית שלי או הרגל שמתיישרת לא מגיעה לרצפה, אני לא מנסה להוריד אותה לרצפה, אבל אני כן רוצה לשמור על השיוון משקל ועל ההפעלה של הרגל ושל שרי הבטן, ופחות, בעצם בכלל לא להשתמש באזור המאזניים. עוד אחד אחרון שמאל, או השמאל לאחור, רגל ימין לפנים, וחזרה. נניח את הרגליים על האדמה, נצמיד מעט את הברכיים, נפתח את הזרועות לצדדים, ותשימו לב לתחושה ולהרגשה שיש לכם עכשיו בכל הגוף כולו. אנחנו נמשיך. אנחנו בעצם ניכנס עכשיו לאתגר אודסנה, תנוחת הנשר עם הרגליים, אז אני לוקחת את רגל ימין ואני מעבירה את ירך ימין מעל ירך שמאל. מי שלא יכולה להעביר את השוק על השוק ולאחוז עם הבעונות של רגל ימין את שוק שמאל, יכולה להישאר במנח הזה או יכול להישאר במנח הזה. אחרת, אני אשלב את השוקיים. אז מהמקום הזה, אני גם אשלב את הזרועות שלי. אז אני לוקחת את זרוע הימין מתחת לזרוע שמאל, כשרגל ימין מעל הזרוע הימין מתחת לזרוע שמאלית. ואני בעצם שכיבה על הגב בגב אודסנה תנוחת הנשר. ומפה, שימו לב להפעיל את הליבה, לנשום נשימה, ובנשיפה אני ארים את הרגליים למעלה, ואני אתחיל רק עם העבודה של הרגליים. אני נשום שאיפה, תשימו לב לגב שלכם לאזור המותק, ובנשיפה אני אוריד את הבעונות שלי לשמאל האדמה. נשיפה, שאיפה. וכשאתם מורידים את הרגליים למטה, אתם תופפים כאילו בעונות לרצפה, ושמים לב שהליבה שלכם מהגב נשארת צמודה אל האדמה. אני מקווה שקורה, שאתם מרגישים שקורה שם משהו בתוך האזור הזה. ואז אנחנו נעבור לזרועות שלנו. אז אני נשאר שאיפה, ובשאיפה אני מורידה את אצבעות הידיים אל עבר הראש. שאיפה. נשיפה, נשחרר את הרגליים, נניח אותם חזרה אל האדמה, ובואו נעשה את זה גם לצד השני. אני פורמת את הקשר שעשיתי בידיים וברגליים, ואני אקח את הרגל השמאלית, ואני אניח את הירך השמאלית מעל ירך ימין, ואני אשלב ראשון מעל ראשון. אז אם רגל שמאל נמצאת מעל ירך ימין, זרוע שמאל נמצא מתחת לזרוע הימנית. אז אני ארים את הברכיים בשאיפה, תשימו לב שאתם שומרים על מותן רחבה, ובנשיפה אני מורידה את הבעונות. שאיפה, נשיפה. שאיפה, נשיפה. שאיפה פעם אחת נוספת, נשיפה, עוד אחד, ונשחרר. נעבוד עם הזרועות, ניקח את הזרועות שלנו מאחור, וחזרה, שאיפה, וחזרה. שימו לב
שאתם לא מפריעים לצלעות, ואולי אתם עושים לשים לב לאזור השכבות, איך הן מגיבות לתנועה של הזור. ונשחרר. אז נשחרר את הרגליים, נשחרר את הידיים, נצמיד את הברכיים, נפסק את כפות הרגליים, ואני טיפה מכופפת את הברכיים שלי, את המרפקים שלי, סליחה, ל-90 מעלות, אני מאפשרת לגוף לנוח. אנחנו נעשה עוד סיבוב של סופטה גם באסנה, תנוחת הנשר בשכיבה על הגב, ואני שוב לוקחת את רגלימים ואני חובקת עם הירך הימנית את ירך שמאל. שוב, מי שלא יכול ללפף את השור, אז לא קרה כלום, אפשר להישאר במנח הזה. אני אלפף, ואני מקרבת אליי, אני אניח בהתחלה את הרגליים על האדמה, ואני לוקחת את הזרוע הימנית מתחת לזרוע השמאל. עכשיו אנחנו נרים את כל הגב שלנו לכיוון הברכיים ואת הברכיים לכיוון המרפקים. זאת אומרת, נשאף שאיפה, ובשאיפה אני מגלגלת את הראש, מגלגלת את המרפקים, מגלגלת את הברכיים אל המרפקים. נשיפה. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. ותנסו לקרב את המרפקים אל הברכיים ולקחת את הזרועות לאחור שיורדים, את אצבעות הידיים ולא להפריע למותן. ועוד פעם אחת ושחרר. אני פורמת את הקשר בזרועות וברגליים מהמנחה רגע. אז אני אקח את הרגל השמאלית שלי מהרגל ימין ואני מנפף את השוק על השוק. אני לוקחת את הזרוע השמאלית ואני מנפף את המתחת לזרוע השמאל מתחת לזרוע ימין. אני אנשום שאיפה, ובנשיפה אני אגלגל את הראש ואני אקרב את הברכיים אל המרפקים, המרפקים אל הברכיים. שאיפה אני אקח את הזרוע מאחור ועולות למצווה. נשיפה, אני מקרבת את הברכיים, את המרפקים. נשיפה, אני מורידה חזרה. שאיפה, נשיפה. שאיפה. תנסו לקרב את המרפקים אל הברכיים כמה שיותר. עוד פעם אחת. ולחזרה. נשחרר את הזרועות ונכנס לסופטה בלקונאסנה, נצמיד את כפות הרגליים אחת על השנייה ונפתח את הזרועות לצדדים וטיפה נרים את הזרועות שלנו מעבר לגובה הכתפיים ונמוך. שימו לב לתחושה ולהרגשה. ואנחנו נמשיך לאורדווה וסריטה אסנה. זאת אומרת, אני מקרבת אליי את הברכיים ואני אשר את הרגליים שלי ל-90 מעלות. עכשיו חלק מכם לא יוכל ליישר את הרגליים מבלי לקער את המותן. אז אין בעיה שתהיו בתמוכת הכיסא כמו מקודם. זאת אומרת שהברכיים והרגליים פחות או יותר באותו מישור, אפשר טיפה להרים את השולחן קצת יותר מקל, וזה בסדר גמור. מה שחשוב ולשים דגש זה העבודה של הליבה ולא לתת למותן להתקרב. אז אני ארים את הזרועות, ואתם זוכרים שכשאנחנו מרימים את הזרועות למעלה, משהו קורה בליבה שלנו. אז אני מיישרת את הרגליים ל-90 מעלות, אתם לא חייבים, אפשר להישאר עם הרגליים ב-90. אני אראה פעם אחת איך לעבוד עם הרגליים ב-90. אז הזרועות מתארחות למעלה, ואני אוריד את שני העקבים לאדמה, מבלי לקשר את המותן, ובשאיפה אני ארים. מי שעובד את העובד עם הרגליים השארות ב-90, שאיפה, נוריד את הרגליים ל-60, וחזרה. פעם נוספת, מי שעובדת ב-90 עם הרגליים כפופות, שם לב או שם לב להפעיל את המותן, להפעיל, סליחה, לא את המותן, אלא להפעיל את הליבה, ובשאיפה להוריד את העקבים. שאיפה חזרה. זה בעצם אותה תנוחה שעשינו מקודם, שהרמנו רגל אחרי רגל, אבל הפעם אנחנו עובדים
עם שתי הרגליים ביחד. ומי שיכולה או יכול, ב-90 מעלות, ותשימו לב להמשיך להתארך עם הזרועות למעלה, ומורידה את הרגליים ומוריד ל-60. אפשר לשחק עם זה קצת. ואז נפתח את הרגליים, נניח כפות רגליים על האדמה, זרועות לצדדים, נפתח את הברכיים לצדדים, נאסוף את הבית כל מהסנה, נוחת השכיבה, והופה. ועוד דבר אחר אנחנו נעשה בבטן שלנו, אנחנו נתגלגל על הצד, ותניחו את כפות הידיים מתחת לכתפיים ואת הברכיים, כשאנחנו בעמידת 6. וכשאתם בעמידת 6, תדחפו את הרצפה ותרחיבו את השכמות שלכם, כמו שעשינו בשכיבה על הגב, בדיוק כמו שהייתם עכשיו רק על הגב. מפה אני אבקש מכם לנתק מעט את הברכיים מהרצפה, ותשימו לב מה קורה לאזור הליבה שלכם. עכשיו תדחפו את קצות אצבעות הידיים לאדמה, תדחפו את שורשי אצבעות הידיים, ותמשיכו להרחיב את השכמות שלכם, ותשימו לב לקשר של בין הידיים לליבה, לברכיים ולמנח. ואולי אז גם אפשר לקחת מעט את הכתפיים לאוזניים, למטה, וליצור את התנועה הסיבובית של הכתפיים. כרגע לברכיים, ונשב רגע בוואג'אסנה. מפה אנחנו נחזור חזרה לשכיבה על הגב, ואנחנו נמשיך לסופטה תדסנה, תנוחת ההר בשכיבה על הגב. אז אני שוכבת על הגב, ואני אשב את הרגליים, עקב אחר עקב, ואני מורידה את האגן לכיוון העקבים, וכפות הרגליים שלנו תהיה לצמודות, כמו בתדסנה כשאנחנו עומדים. שימו לב להפעיל את הבטן ולהוריד את הבטן לכיוון הרצפה, לכיוון עמוד השדרה. ואז תרימו את הזרועות למעלה, תרימו את הזרועות למעלה, תרחיבו את השכמות ותשימו לב איך הליבה מתחילה לעבוד. זה לא שאתם עושים את זה, זה כבר באוטומט מתחיל. אז לאט ובעלימות, ניקח את הזרועות לאחור מבלי להפריע לצלעות העליונות, מבלי להפריע לגב, ואנחנו בסוף תדסנה. נמשיך להתארך עם הזרועות לאחור, עקבים לפנים, אחורי הרגליים לאדמה, לנשום, נשימות מלאות, רחבות, אורכיות, ובנשיפה הבאה נשחרר. אז אנחנו נצטרך רצועה או איזשהו צעיף או חגורה לסופטה פלינגוס לאסנה 1-2 והיום ניכנס ל-3. אז נתחיל עם רגליים כפופות ונקרב אליהם דרך רגלית ונקרוב את הרצועה כפיים ימינית וניישר את הרגל הימנית. מהמקום הזה נחליק את העקב השמאלי קדימה. עקב שמאל דוחף קדימה, עקב ימי דוחף את הרצועה כקומה לכיוון התקרה. הזרועות אוחזות ברצועה ומושכות את הרצועה כלפי מטה לכיוון האגן. שתי הרגליים מופעלות. תמשיכו לנשום נשימות מלאות ולהפעיל את שתי הרגליים. עם כל שאיפה תמלאו את הבטן, תמלאו את האגן, את הירכיים והאוויר, ועם כל נשיפה תנו לגוף שלכם, לרגל השמאלית להתארך הרחק מהמרכז, וכך רגל ימי להתרחקת הרחק מהמרכז עם כל נשיפה. אז נוכל בשני צידי הרצועות, ביד ימין, נפתח את זרוע שמאל לגובה הכתף. שימו לב שהזרוע השמאלית מאוד יציבה, ולאט ובעלימות, שנה אחר שנה, רגע אחר רגע, אני מורידה את הרגל הימני שלי הצידה, מבלי לאפשר לרגל שמאל שלי להתנתק מהרצפה. זאת אומרת שצד אדם שמאל נשאר מאוזן, אבל לא קורסת הצידה. רגל ימין דוחפת את הרצועה, כף רגל ימין דוחפת את הרצועה וזרוע ימין מושכת את הרצועה לתוך האגן. סופטה פלינגוס לאסנה 2. שימו לב לא להפריע לבושם.
נשימות מלאות. נמשיך להפעיל את הירך השמאלי, לדחוף את אחורי הירך השמאלי לאדמה. נשום שאיפה ונשיפה מרים את הרגל הימני חזרה למעלה במיטה. שלוחה זה משני צידי הרצועות ביד שמאל. נפתח את זרוע ימין לגובה הכתף. ולאט ובעדינות אני אתגלגל על הצד השמאלי שלי, כך שאני ממש מתגלגלת על צד האגן השמאלי. לא חייבים להגיע לרצפה עם רגל ימני. אפשר להוריד את הרגל הימנית, מי שיכולה ולא סובלת מי או לא סובלת מי באגף כתום, אחרת תשאירו את הרגל הימנית באוויר. ותקפידו להוריד ולהרחיק את צד הגעגעי לכיוון העקב השמאלי. בעצם הסדר פונה למעלה לתקרה. בעצם אתם מפעילים את הרגל הימנית כנגד הרצועה. רגל שמאל, החלק החיצוני של כל הרגל השמאלית, דוחפת את הרצפה, דוחפת את הרצפה. ואז לאט ובעדינות מרים את הרגל הימנית חזרה למעלה לתקרה. נעשה משהו נוסף לליבה שלנו, אז נוחת בשני צידי הרצועות ביד ימין. נמתח את זרוע השמאל שלנו מעל הרגל השמאל, נפעיל את הרגל השמאלית, ננשום שאיפה ובנשיפה נרים את המצח על הברך, נקרב את הברך על המצח, רגל השמאל עובדת חזק ויורדת למטה לכיוון האדמה, וזרוע השמאל בעצם נותן לי עוד מומד להרים את הגב למעלה. זה די דומה למה שעשינו עם העבודה של הסוף שהגר דאסנה שהרמנו את הראש יחד עם הרופקים לברכיים. שאיפה, נשיפה, נשחרר את הראש, נשחרר את רגל ימין, נניח את הרצועה בצד, נתקין את עצמנו מחדש על המזרן, נראה שאנחנו במרכז, ידיים לצדדים, ושימו לב לתחושה ולהרגשה שיש לכם בין שני צידי הגוף, בין צד ימין לצד שמאל. אז אני שוב אצמיד את הרגליים אחת של השנייה. אפשר לכופף את דרך ימין, אם יותר נוח לכם להיכנס למהלך כשרגל אחת תקופה. אז אני מסרבת אליי את רגל שמאל, אני כורכת את הרצועה כף רגל שמאל, ואני מיישרת את רגל שמאל למעלה לסוף רגל מוסף סנה אחת. עקב שמאל דוחף למעלה לתקרה. שימו לב לנשימה שלכם. לחושה על ההרגשה. נמשיך להוריד את המותניים על האדמה, להפעיל את הליבה. מרחיבה את האזור התחתון של האגף שלנו, ועם כל נשיפה אני דוחפת עם הרגל השמאלית את הרצועה, דוחפת עם הרגל ימין קדימה. ואז נוחת בשני צידי הרצועות ביד שמאל. נפתח את זרוע ימין לגובה המיטה, ותניחו ותהפכו את הזרוע הימנית לכבדה. לאט ובעדינות, שלב אחר שלב, נוריד את הרגל השמאלית למטה, מבלי להפריע לאגן הימני. אגן ימין נשאר באותו גובה כמו אגן שמאל. הרגל השמאלית דוחפת את הרצועה, מעניין שמאל אני מושכת את הרצועה לכיוון האגן. אני ממשיכה להפעיל את הערך. עכשיו, אם מישהי או מישהו מרגיש שיש לו רגישות במפרש, אין בעיה לקחת קובייה ולהניח אותה מתחת לאגן, שאתם מקטינים את סך התנועה שלכם. אל תגיעו למקומות שבהם הגוף הולכים להרגיש כאלה. אז מפה אני מפעילה את הליבה, ומרימה את הרגל השמאלית חזרה למעלה. אוחזת בשתי צידי הרצועה ביד ימין, תחת לזרוע שמאל לגובה הקובייה. מטה את הרגל השמאלית לאט ובעדינות ימינה, כי אני לא מתגלגלת ומאבדת שליטה, אני יוצרת את התנועה בשליטה, יציבה, בעצם הסטרן נשארת, פונה כלפי מעלה לכיוון התקרה, והזרוע היא מתוחזת ברצועה,
אפשר להוריד את רגל שמאל לאדמה אם אתם מרגישים שזה נכון לכם, ואפשר להשאיר את הרגל השמאלית לגובה האגן, לגובה האגן קצת מעל. מה שחשוב פה זה להוריד את צד הגב השמאל שלכם לכיוון הרגל הימנית. להמשיך להפעיל את רגל ימין שלכם כדי לגבי צפה. סטרנו למעלה, עורף ארוך, נשימה מלאה. אז נלחץ את הרגל הימנית את האדמה, נרשום שאיפה ונשאיפה נרים את רגל שמאל חזרה. נוחז בשני צידי הרצועות ביד שמאל, נמתח את הזרוע הימנית שלנו מעל ירך ימין, נרשום שאיפה ונשאיפה, נעגל את הגב ונרים את המצח אל הברך ואת הברך השמאלית אל המצח, ואני דוחף את רגל הימין קדימה. נמשיכה להתערב עם הזרוע הימנית. שימו לב שגם פה אני מסובבת את עצם הזנב לכיוון מפתח הלב, את מפתח הלב לכיוון עצם הזנב. משחרר את הראש חזרה אל האדמה, משחרר את הרגל השמאלית חזרה אל האדמה. נפתח את העקבים קדימה, נרים את הזרועות למעלה שאיפה, ובנשיפה נתארך עם הזרועות מאחור, סוף בתדסנה. שימו לב שאתם לא מפריעים לצלעות שלכם כשאתם מפריעים את הזרועות לאחור, אתם לא מפריעים למותניים שלכם כשאתם לוקחים את העקבים קדימה ועושים את ההתרחבות והרחבה. ונשיפה לשחרר, ותישארו אל המשקל כשהזרועות מצדדים, וכפות הרגליים שלטות מצדדים, ותנוחו, ותשימו לב לתחושה ולהרגשה שיש לכם בתוך המנה. מפה אנחנו ניכנס לעד עמוק השוואה להסנה הכלב ביטימטה, וכופף את הברכיים. ולגלגל על הצד ולעבור בישיבת עד המוקבים מהסנה. אם יש לכם איזושהי כרית גדולה או בולסטר, אז אני אחכה לרגע שתביאו, כי אתם בוחן להחליט על מיטה במסכים, אז אני לא רואה להגיד שמה ואיך שמיעי, אז זה בסדר, אין בעיה. אין בעיה שתביאו, תביאו לכם איזושהי תמיכה הבאה. אנחנו ניכנס לכלב מביט למטה עם הראש, על הבולסטר. אז אני מתארכת עם הזרועות קדימה, מתרומם על הברכיים, וניכנס לכלב מביט למטה, כשהראש נח על הבולסטר. אם אתם צריכות או צריכים להרים את העקבים, תעשו את זה, אולי לקחת טיפה את הרגליים אחורה כדי להגיע עם הראש של הבולסטר, או פשוט להגביע את הבולסטר, לראות שיחות, או כל מה שיש לכם שיכול לעזור לכם. להגיע עם הראש של הבולסטר, כי אנחנו רוצים טיפה לנוח, ולתת למוח לנוח. נשום על הצלעות, נשום על המותניים. תרפו את העיניים, את הלחיים, את הלשון. נשימות מלאות. רגל הברכיים, נניח את הבולסטר קצת יותר קרוב אל בין הירכיים או את הכריות, ונרקוד על הבולסטר, נחבוק אותו ונדוח עם השכבות. תשימו לב לתחושה ולהרגשה. מה שחשוב בתוך המנח הזה זה להרחיב את הצלעות האחוריות שלכם לצדדים, את המותניים, עם כל שאיפה לאפשר למותניים להתרווח ולתוך.
אז מפה אני אניח את הפות ידה מתחת לכתפיים, אנחנו נסתכף, נניח את הבולסטר בצד, ואני מקווה שיש לכם קיר בסביבה שהוא ככה יכול לאפשר לכם להרים את הרגליים עליו, אז אני מתחיל רגע שאתם יכולו להתארגן, ומה אני מתארגן את בינתיים, אני מסובבת את המזרן שלי, כך שהוא צמוד אל הקיר, החלק האורגי שלו, אנחנו ניכנס לדיפרית הקרני, אז מי שיש לו בולסטר או יש לו בולסטר או קריק שמוי בולסטר, אני רוצה להגיד בצד הקיר, אבל גם אם אין לכם לא נורא אפשר לקחת שתיים שלו סמיכות ולהניח אותן במקום בולסטר. אני אקח היום שיחה בשביל המזרן כדי שאני אוכל להחליט לתוך מנף לדיפרית הקרני. אז אני יושבת עם הצד האגן העיני שלי, אבל עכשיו מצד אגן שמאל. ולמעשה כל אחת מכן יכולה או יכול להיכנס למנח כמו שאתם יודעים ומכירים. אני מניחה את יד ימין על המזרן ומכניסה תוחלת את השכמה שלי פנימה ומנימה את הרגליים שלי למעלה. ולמעשה אני בטיפה אני מרימה את האגן ומגלגלת את הכתפיים כתף אחר כתף ומיישרת את הרגליים שהאגן מאחורי הירכיים צמודים אל הקיר. אז אפשר להישאר כשהרגליים ברוחב האגן, או רגליים צמודות אם זה יותר נכון לכם. ומי שרוצה, רוצה ומרגיש שזה נכון לו, אפשר לפסק את הרגליים. במיוחד בנקודה שבה הרגליים נעצרות. אני לא יותר מדי מותחת ויוצרת אומץ על הרגליים, אבל אם זה יוצר לכם תחושת נחת, תחזרו למנח שבו הרגליים ברוחב האגן, במקום שבו הרגליים יכולות לנוח, והאדם יכול לזרום. עם כל השאיפה תניחו לאגן לשקוע לתמיכה. עם כל שאיפה, תניחו לגב, להתרווח ולהתרחב מהמרכז לקצוות של הגוף. דמיינו שהרגליים הם כמו מפל שנופל מהמצוק, מים שנופלים מהמצוק, ולמטה יש אדומים קטנים שמתמלאים במים מהמפל הזה. ואותם אזורים שקועים, אותם קערות, אותם שפעים, אזור הבטן התחתונה, אזור הכליות, האזור של הלב, מלוטת התריס, כפות הידיים, המפיקים, הכל מתמלא באנרגיה, ונוזל חיוני ודם. מתמלא באוויר ונוטרטים, חיוניות. פה אפשר לתופן את הרגליים ולהיכנס למנח של ישיבה מזרחית על הקיר. מי שרוצה או רוצה למנח של פרפר. אפשר לשנות מדי פעם לראות איך התחושה משתנה, איך הנשימה משתנה. חשוב לא להפריע לצלעות. ולאפשר למשיבה להתרחש, אל תנסו לכוון אותה, אל תשלטו עליה. תנו לנשימה למשול את עצמה. מפה אני אניח את כפות הרגליים אל הקיר ואני אחריק אחורנית
עד שהאגן יגיע לעבר הבולסטר לרצפה, ואני אניח את כפות הרגליים על הבולסטר ואני אכנס לסופטה, בדהונאסנה, תנוחת השכיבה, ופרפר, כשהבעונות שלי נפתחות לצדדים ודוחפות את הקיר. אם זה יותר מדי בשבילכם, אז אין בעיה לעבור לישיבה מזרחית עם הפתיחה הזאת של השכיבה בפרפר, היא דרמטית למפרקים של הלחיים, אז אפשר להניח את כפות הרגליים על הקיר כמו בתנוחת כיסא ושכיבה על הגב. שימו לב שהצלעות שוקעות אל האדמה. ואם אתם שוכבים בישיבה מזרחית על הבולסטר, תשתדלו את שילוב הרגליים. ואז נרים את הברכיים למרכז, נתגלגל על הצד ונעבור לישיבה. אז יש לנו עוד כמה דקות שנעשה איתם עוד משהו אחד, ככה מרגיע למערכת העצבים ולכתפיים, ואני אקפל את השמיכה שלי ואני אהפוך אותה לכרית, ואני סובב את המזרן שלי אליכם בצורה הזו. אז אני לוקחת את השמיכה ואני אניח אותה מתחת לראש. נשכח חזרה לגב. עם הידיים אני אוספת את האור של גבי העורף ואני מושכת מעט את הראש לאחור כך שהגולגולת נמצאת במרכז. מפה אני אתגלגל על הצד הימני שלי. ואני אקח את השיחה איתי ואני אניח את הראש במרכז. למעשה, בתוך המנח הזה אני אניח את יד ימין שלי על ברך שמאל כדי לייצב את הרגליים, אבל לא חייבים, יותר נוח לכם להשאיר את היד הימנית נשארה כהמשך לכתף, אז אפשר. ואז עם זרוע שמאל אני בעצם מתחילה את התנועה הרוחבית לגוף שלי, אני מושכת את קצת אצבעות היד מעל הזרוע הימנית, מעל בית החוזה, ואני פותחת את זרוע שמאל הצידה. כך שעצם הסטרום עכשיו מתחילה להסתובב כאן למעלה ואני חוזרת חזרה ימינה. אני עובדת מאוד לאט. שימו לב שהתנועה היא לא רק של הזרוע, התנועה היא של הצלעות העליונות, של עמוד השדרה, של הראש. שים לב למנח הגב, צד ימין שלכם והמגע שלו עם האדמה. מה קורה כשאתם פותחים את הזרוע השמאלית הצידה? איך המשקל משתנה? עד שאני אגיע פעם הבאה עם הזרוע השמאלית הצידה בגובה הכתף, אני אשר את הזרוע, אבל אני לא נורדת את המותק, אני אקח את הזרוע הישרה מצד לצד. תעבדו לאט, כי התנועה הזאת יכולה לעזור להרגיע ולייצר את מערכת העצבים שלנו. אתם יכולים בזמן הפתיחה של הזרוע הסופית הצידה לשאוף אוויר. בזמן שאתם סוגרים את הזרוע הסופית ימינה לנשוף את האוויר או הפוך. ותנסו גם וגם. פעם, לנשוף את האוויר כשהזרוע נפתחת הצידה. ופעם, לשאוף את האוויר כשהזרוע נפתחת. בפעם הבאה שהזרוע השמאלית מגיעה לגובה הכתף, קחו את הזרוע השמאלית לכיוון העקבים ותתרחקו איתה, אנחנו ניצור מעגל עם הזרוע השמאלית. מעגל רחב עובר מעבר לראש
מציעה לשים לב ליחסים בין הזרוע לכתף ולשכנה. תנועות והגליות שלמות, רחבות, ותנו לגב העליון שלכם לנוע בעצם. שערים אחרי קדימה, נוריד את האגן, נתיבונה כפי,
תתעסקו את הרגליים מעבר לקו האגן שלכם, קצת פיסוק רחב יותר, וגם את הזרועות, תפתחו אותם יותר מצדדים, בצורה מצדדית יותר, מעבר לקו הכתפיים, אלא כן, זה יוצר לכם מתח בכתף, אז תורידו את גובה הכתפיים. מפה אנחנו נשאר מספר נשימות עמוקות. כל השפעה תביכו לגוף, לשקוע על האדמה, להרפות ולשחרר מכל מתח. להרפות ולשחרר מכל כאב, מכל כיבוץ. תביאו מודעים להשפעת המנוח על הנשימה, על הגוף, על התודעה. תאפשרו לעצמכם לשמור במנח השבסנה כמה שאתם יכולים לאפשר לעצמכם. תודה רבה לכם.